שלום לכם, ערב טוב, תודה לפרופסור אלכס סמית, לפרופסור אוריאל רייכמן שהגיעו את הכנס הזה. נדמה לי שכל אדם באולם הזה מכיר בכך שהתהליך המדיני הגיע למבוי סתום. בזירה הבינלאומית אנחנו מפסידים בבליימגיים, אבל אלמלא העימות המיותר שלנו עם האמריקאים, יש להניח שהיינו מצליחים להסביר לקהילה הבינלאומית את הסיבה לכך שאבו מאזן חושש כל הזמן מהתקדמות השיחות. הסיבה היא שאבו מאזן יודע היטב מה שישראלים רבים מעדיפים לשכוח, שהסדר מדיני הוא לא מחיר שאנחנו מוכנים לשלם, אלא אינטרס ישראלי מובהק. הסדר כזה ימנע את בידודה הבינלאומי של ישראל, יגביר את הביטחון האישי של כל אזרח, ייצור בום כלכלי שיקפיץ את התל"ג שלנו ויעלה באופן דרמטי את רמת החיים בישראל, ומעל הכל יסיר מעלינו את האיום של מדינה דו-לאומית שהמשמעות היחידה של הקמתה היא סיום קיומה של ישראל כמדינה יהודית וחיסול הציונות. כל אחת מהסיבות האלה בנפרד, ובוודאי שכולם ביחד, מחייבות כל הנהגה ישראלית אחראית לא להרים ידיים. גם אם המתכונת הנוכחית נכשלה, אסור ליצור ואקום מדיני, מפני שכל ואקום סופו להתמלא, והוואקום הזה יתמלא בטרור, בבידוד בינלאומי, בנזק כלכלי ובאיומים ביטחוניים. עלינו לעשות ככל שביכולתנו כדי לחזור לשולחן המסע ומתן, להדק מחדש את שיתוף הפעולה שלנו עם האמריקאים, ולצרף לשיחות גם את מדינות ערב המתונות כדוגמת סעודיה ומדינות המפרץ, שמעוניינות ליצור איתנו ציר חוסם איראן. כדי שזה יקרה, אנחנו צריכים להפסיק לדון בשאלה מה רוצים הפלסטינים או איזה מתווכים עם האמריקאים, ולהתמקד בשאלה אחרת חשובה הרבה יותר. מה אנחנו רוצים? מה רוצה מדינת ישראל? התשובה בעיניי היא שאנחנו רוצים שני דברים: ביטחון והיפרדות. הדבר הראשון הוא החשוב יותר. ההיסטוריה לימדה אותנו שיעור קודם. אנחנו יכולים לסמוך רק על עצמנו. כדי שיהיו לנו סידורי ביטחון אמינים וקשיחים, אנחנו צריכים להשאיר בידינו את כל האפשרויות לפעול בשטח כדי לשמור על חיי אזרחי ישראל. בנושא הזה אין מקום לפשרה. הדבר השני הוא שאנחנו רוצים ליישם את עיקרון שתי המדינות ולהיפרד מן הפלסטינים. לא מסיבת נישואין אנחנו מחפשים עם הפלסטינים, אלא הסכם גירושין. אנחנו לא יכולים ולא צריכים לשלוט בארבעה מיליון פלסטינים שבעוד דור או שניים יכפילו את מספרם. ישראל היא מדינה חזקה, עם כלכלה חזקה, אבל אם לא ניפרד מהפלסטינים, נאבד גם את הזהות היהודית של מדינת ישראל וגם את היתרון היחסי שלנו על מדינות האזור. גורמי ימין קיצוני דוחפים אותנו לעבר רעיונות הזויים של סיפוח שהובילו אותנו אל האסון הקרוי מדינה דו-לאומית. אני לא יודע אם מדובר ב... תרגיל יחסי ציבור או בכוונה אמיתית, אבל אנחנו לא ניתן לזה לקרות. אם לא תוקם מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, במוקדם או במאוחר יבואו אלינו הפלסטינים בגיבוי מלא של אומות העולם ויאמרו לנו: הבנו שאתם לא מתכוננים לתת לנו מדינה משלנו, אז לפחות תנו לנו להיות אזרחים של ממש. ארבעה מיליון פלסטינים יבקשו מאיתנו ביטוח בריאות וביטוח לאומי, חינוך ודמי אבטלה וזכות הצבעה. אם נגיד כן, נפסיק להיות מדינה יהודית. אם נגיד לא, נפסיק להיות מדינה דמוקרטית. שתי
אפשרויות הרסניות, ותפקידנו הוא למנוע מהן לקרות. אם יהיה ניסיון לספח אפילו יישוב אחד באופן חד צדדי, יש עתיד לא רק תפרוש מהממשלה, היא גם תפיל את הממשלה. אם אנחנו מסכימים על שתי מטרות העל שהצגתי כאן, הביטחון וההיפרדות, הרי שהדיון שאנחנו צריכים לנהל הוא לא אסטרטגי אלא טקטי. אם אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, אנחנו יודעים מהי המטרה, כל מה שאנחנו צריכים הוא למצוא את הדרך היעילה ביותר שתוביל אותנו לשם. הגיע הזמן שישראל תחליט מהם גבולותיה. אנחנו יכולים לשנות את ההיסטוריה, אבל לא את הגיאוגרפיה. השטח אינו עומד להשתנות. אין שום סיבה להמשיך להתחמק מהצורך לסרטט את גבולותיה העתידיים של מדינת ישראל. בסיבוב הבא של המסע ומתן, ישראל צריכה להגיע עם מפות מפורטות שאנחנו נכין ושמבטאות הסכמה לאומית רחבה. המפות האלה יאפשרו לנו להגדיר מהלך תלת שלבי שבסופו היפרדות מוחלטת מן הפלסטינים והסדר רחב עם מדינות ערב המתונות. שלושת השלבים הם שלב ההיערכות, שלב בניית האמון והשלב הסופי, שלב ההתאמות. בשלב הראשון, שלב ההיערכות, תיסוג ישראל מהשטחים שאינם מחייבים פינוי יישובים, תוך שהיא שומרת על זכותה לפעילות ביטחונית בכל שטחי הרשות. מהלך זה יתבצע תוך כדי הקפאת בנייה מחוץ לגושי ההתיישבות. בשלב השני, שלב בניית האמון, תתכנס ישראל לגושי היישובים תוך פינוי ההתנחלויות המבודדות. ישראל תשמור גם בשלב השני על זכותה לפעילות ביטחונית בשטחי הרשות, בעודה פורסת את סידורי הביטחון החדשים בתיאום עם האמריקאים. במהלך שלב זה יתקיימו שיחות ישירות בתיווך אמריקאי ברמאללה ובירושלים על גבולות הקבע. בשלב השלישי, שלב ההתאמות, יבוצעו התאמות הגבול האחרונות בין שתי המדינות, כולל חילופי שטחים, ויחלו השיחות בנושא הליבה. המפה הסופית תהיה תוצר של מסע ומתן שיש לנהל אותו כמו שמנהלים מסע ומתן במזרח התיכון, בחשדנות, מתוך תפיסה ביטחונית נוקשה ולמול מבחני ביצוע קפדניים. המפות של שני הצעדים הראשונים הן אינטרס ישראלי מובהק, ואין שום סיבה שלא נתחיל לסרטט אותן כבר עכשיו. מרגע שיוצגו, נוכל לצרף למסע ומתן ולהסדר גם את המדינות הערביות המתונות ולהפוך את ההסכם לאזורי. הסיבה לכך שהמפות האלה לא סורטטו עד עתה היא שהן מגלמות בתוכן את הצורך להקפיא את הבנייה מחוץ לגושי ההתיישבות. אלא שהקפאה כזו אינה איום עלינו ואינה ויתור מצידנו. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות. אין שום סיבה להמשיך להקים התנחלויות באזורים שלא יישארו בתחומי מדינת ישראל בשום הסכם עתידי, או להמשיך להשקיע מיליארדים בתשתיות שאותן בסופו של דבר ניתן במתנה לפלסטינים. אני מעדיף להשקיע את הכסף בשיפור חייהם של ילדי ישראל, לא בשיפור חייהם של ילדי הפלסטינים. מאז נכנסנו לממשלה, מפלגתי ואני מנהלים מאבק מתמיד, לעתים סיזיפי, נגד מגמות הבנייה מחוץ לגושי ההתיישבות. אין לי שום בעיה עם הבנייה בגוש עציון או בשכונת גילו אשר בירושלים, אבל הבנייה בהתנחלויות המבודדות גורמת לנו נזק בינלאומי שהולך ומחמיר, ונזק כלכלי שכל אזרח ישראלי מרגיש בכיסו. ההתנחלויות האלה יקרות לנו. הן משפיעות לרעה על הצמיחה, על התל"ג, על הקשרים הכלכליים שלנו עם העולם. מלבד המיליארדים שאנחנו מפסידים בבניית תשתיות מיותרות, אנחנו מפסידים עוד מיליארדים רבים של פעילות כלכלית שבהם יכולנו להשתמש להורדת מיסים, להגברת הביטחון ולשיפור השירותים האזרחיים. איפשהו בין איתמר ליצהר קבור הכסף
שיכול היה לשמש לנו לכיתות קטנות יותר, לשירותי בריאות טובים יותר, לצמצום אי השוויון בחברה הישראלית, וגם לכיפות ברזל ולטילי חץ 3 ולהתעצמותו של צה"ל. את המתנחלים קשה להאשים. הם מאמינים שזוהי חובתם לחתור לכך שנעבור את נקודת האל-חזור, ומטרתם הגלויה היא לבנות מספיק התנחלויות במספיק מקומות כדי למנוע את האפשרות שניפרד מהפלסטינים אי פעם. זוהי אינה תפיסה ביטחונית או מדינית, גם אם לעתים היא מתחזה לכזו. זוהי גישה אמונית. מבחינתם מדובר בצו אלוהי. אבל מה שהפך את הרעיון הדתי הזה לאפשרות מעשית הוא היעדר מדיניות מוסכמת, החלטית וקוהרנטית של כל ממשלות ישראל. אנחנו זקוקים למפה קונקרטית וצופה פני עתיד שתגדיר לנו מהם בדיוק גושי ההתיישבות, איפה עלינו להקפיא את הבנייה ואיפה אפשר לתגבר אותה. מפה כזו תאפשר למרכז הפוליטי בישראל, שרוב אזרחי המדינה שייכים לו, להתייצב גם בפני השמאל הקיצוני, שבדומה לימין הקיצוני אינו מעוניין שתהיה הבחנה בין גושי היישובים להתנחלויות המבודדות. אלה טוענים שאסור להחזיר שום דבר, ואלה טוענים שאסור להשאיר בידינו שום דבר, ושניהם טועים. השמאל הישראלי אוהב לחשוב על עצמו כנאור, אבל גם אצלו התפיסה אינה מדינית אלא משיחית. מי שאינו רואה הבדל בין יצהר לשכונת גילו אינו מקרב את הסיכוי לשלום אלא מרחיק אותו. לא נוכל לפנות את ההתנחלויות המבודדות אם לא יהיה ברור שגושי ההתיישבות שבהם יש רוב יהודי ברור הם חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל וישארו חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. אנחנו בתקופת ביניים או בינתיים. התקופה הזאת תימשך כמה שבועות שבמהלכם עלינו לבחון את ההשפעות שיש להקמת ממשלת חמאס פתח על התאום הביטחוני ולוודא שהחמאס אינו מבצע השתלטות זוחלת על מוסדות וארגונים בתוך הגדה המערבית. יחד עם זאת, תגובתן של ארצות הברית ומדינות האיחוד האירופי והקמת ממשלת הפיוס הפלסטיני היא תזכורת נוספת לכך שהעולם השתנה. העובדה שהממשל האמריקאי החליט, בניגוד לעמדתנו, לפתוח בדיאלוג עם ממשלת החמאס פתח, היא הוכחה נוספת למי שהיה זקוק להוכחה כזו, לכך שאנחנו נמצאים במשבר חסר תקדים ביחסינו עם ארצות הברית. המשבר הזה הוא תוצאה של התנהלות בעייתית ולעיתים מזלזלת מצידנו. אבל עדיין אפשר וצריך להחזיר את היחסים המיוחדים שלנו עם ארצות הברית למסלול הנכון. זה יהיה הצעד הראשון בדרך חזרה לשולחן המסע ומתן. האמיתות הישנות נעלמות. התמיכה הבינלאומית בנו הולכת ונחלשת. ישראל צריכה ליזום, לא להתגונן. אם יש לנו את הברירה להוביל או להיות מובלים, אני מעדיף להוביל. כדי שזה יקרה, אנחנו צריכים לסרטט את גבולותינו. קודם על הנייר, אחר כך על האדמה. תודה רבה לכם.